angeli ribestri. נציב יום תמיר בן שושנה יזכה לזיווג הגון מהרה, לחזור בתשובה שלמה ולהתחבר לקהילות פז. ויוצא משה את העם מן המחנה ויתייצבו בתחתית ההר. מלמד שקפה הקדוש ברוך הוא עליהם את ההר כגיגית. מכאן מודעה רבה לאורייתא. ואף על פי כן, הדור קיבלוה בימי אחשוורוש, קיימו וקיבלו. קיימו מה שקיבלו כבר. אז כשכתוב שמשה הוציא את העם מן המחנה, כתוב שהם התייצבו בתחתית ההר. מה זה בתחתית ההר? סימן שההר היה מעליהם והם היו מתחתיו. לא לרגלי ההר, בתחתית ההר. מלמד שקפה הקדוש ברוך הוא עליהם את ההר כגיגית. אם אתם מקבלים את התורה, מוטבים לב, שם תהיה קבורתכם. אמנם ישראל אמרו נעשה ונשמע, אבל אחרי שאמרתם נעשה ונשמע, צריכים לקבל את התורה כמו שהיא. כמו קבוצה של חיילים שואלים מי רוצה להתנדב לפעולה מסוימת, כמה ניגשים אומרים אנחנו. יופי. אז מה מעכשיו, אם הם מתנדבים, אז הם יכולים לעשות מה שהם רוצים? חייבים לשמוע בדיוק את פרטי הפשיטה ומה שצריך לעשות, בדיוק נמרץ. עם ישראל הסכים, הוא נעשה ונשמע. אז אחרי זה, זה לא יום כן, יום לא, התנדבתי, עכשיו לא חייב, לא זה, נגמר. מעכשיו, אז כתוב, מלמד שקפה הקדוש ברוך הוא עליהם תהר כגיגית. מכאן מודעה רבה לאורייתא. מי יודע מה זה מכאן מודעה רבה לאורייתא? מה? אם מישהו יודע, 200 שקלים. מה? יפה מאוד, יבור. כל הכבוד. אומר רש"י, 200 שקלים ודאי, אומר רש"י, מה זה מודעה רבה? מכאן מודעה רבה לאורייתא, שאם יזמין אותם הקדוש ברוך הוא לדין, למה לא קיימתם מה שקיבלתם עליכם? יש להם תשובה שקיבלו אותה באונס. מה זה הדבר הזה? הדבר הזה זה מושג משפטי חשוב שקובע אם מישהו עשה פעולה מסוימת תחת איום, או בעל כורחו, נגיד הכריחו אותו למכור את הבית או את השדה שלו, את החפץ שלו, יכול ללכת להצהיר על כך בפני דיינים, ולבטל את תוקף השטר מכירה שחתם בעל כורחו. זה מכאן מודעה רבה לאורייתא. ואף על פי כן, למרות שהייתה להם טענת אונס, כי קפה עליהם הר כגיגית, חזרו וקיבלו בימי אחשוורוש את התורה מחדש באהבה, מרצון. לכן כתוב, קיימו וקיבלו, קיימו מה שקיבלו כבר, שאמרו נעשה ונשמע. עד כאן זה הפתיחה. עכשיו, מה שקיבלו כבר באונס בזמן קבלת התורה, קיבלו ברצון בימי אחשוורוש. ועל זה עכשיו נאמר באור. איך יכול להיות שבזמן קבלת התורה נקרא אונס, בימי אחשוורוש נקרא רצון? רוח התורה דורשת לקנות את המעלות בתכלית הטהרה. ואפילו שהזהירו אותנו,
חכמים זיכרונם ברכה, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא לעבוד את השם מצד שהוא ראוי להיות נעבד, לא בשביל פרס, כי זה מה שראוי, ואתה גם צריך לעבוד אותו מצד שאתה עבד, אבל צריך להיות עובד את השם מאהבה, לא מיראה, ואפילו לא מיראת הרוממות. זה נקרא לקנות את המעלות בתכלית הטהרה. שאם יכבד עליו העבודה, הוא יקום, יבעט ויניח. אם זה מאהבה, הוא לעולם לא יעזוב. אבל אם זה לא מאהבה, זה יכול להשתנות והוא יכול לבעוט. אבל לכאורה, זאת מעלה גדולה מאוד. וגם האחרונים לא העריכו עבודת השם מצד עירת העונש. וקראו לה עירת נשים. בקטנים. אבל לכאורה זה מידת חסידות יתרה ונפרזת. מי יכול להגיע למדרגה כזאת של אהבה? באמת הרמב״ם אומר שרק מעט מן הצדיקים זוכים לדבר כזה, לא כל הצדיקים. צדיקים ולא כולם. אבל אם נתבונן, נראה את הדבר להפך, שזה לא מידת חסידות. בענייני העולם, דבר מובן ופשוט, שכל בן אדם מבין את מה שנגיד עכשיו, אם אנחנו יודעים על אחד שהוא לא גונב בגלל שהוא פוחד מהשוטרים שיתפסו אותו ומרה תהיה אחריתו, וכמה פעמים רצה לגנוב וראה את השוטרים וברח, האם נשבח אותו על זה? זה לא גונב. זה לא גונב. זה גנב ואבוע, רק מה? בגלל השוטרים הוא לא גונב. עכשיו, הלא אין שום חילוק בינו לבין חברו שלא ראה את השוטרים וחתר מחתרת לגנוב והצליח ותפסו אותו השומרים, שניהם נקראים גנבי לילה. אפילו אם כל ימיו לא גנב אפילו פעם אחת מיראה של השוטרים, הדבר פשוט כי באמת הוא גנב, ואם ימצא את מצו לגנוב, יגנוב בלא חמלה. וכן אם אחד יותר נכבד מהגנב שפוחד מהשוטרים, יש אחד יותר נכבד, גנב אחר, יותר מכובד. הוא אינו גונב, לא בגלל שהוא פוחד מהשוטרים. הוא גנב מכובד. הוא מתבייש, אם יתפסו אותו, יהיו לו פדיחות. יפרסמו אותו, ידעו עליו, יקראו לו גנב. וישפל כבודו. ויהיה לשמצא בעיני חול, אדם כזה גם גנב. אבל אם תהיה לו שעה מוכשרת שלא יוודע לאף אחד ואין שום מציאות שמישהו ידע, היה גונב בכל הרצון. ואפילו אם כל ימיו לא גנב, עבר את העולם ולא גנב בגלל הוא חושש לכבוד שלו, האם נכבד אותו בשביל זה שהוא לא גנב? הלא בין גנבים חלקו. הגאון רבי ישראל סלנטר זכר צדיק ברכה אמר על עצמו שהוא מפחד להיות אצל כסף כשאין מי שרואה והכסף לא ספור. פן יגנוב. הצדיק יסוד עולם שמלמד את כל העולם מוסר, בחיים שלו לא נגע משהו לא שלו,
קפדן גדול, הוא אומר, כן, כן, אבל ליד כסף ולא ספור ואין אף אחד, אני לא רוצה להיות שם. אתם שומעים מה זה? עכשיו נתבונן עוד אחד. גנב עוד יותר מכובד. אחד שלא גונב מפני הכרת שכלו. הוא רואה את הנולד וגם את האחרית. והוא לא יראה לא משוטרים ולא מבושות פה ולא כלום. הוא פוחד מהגנום. אם אני אגנוב, יא וואי וואי, שרפו לי את הידיים ויהיה לי בלגן, איזה עונש אני אקבל. אפילו אם הוא חכם גדול והוא רואה כבר את אחריתו, גם זה לא ראוי לשמח. כי גם לא יש שוטרים ושומרים, זה בגיהנום. יש אחד פוחד מאלה של פה ויש אחד פוחד מאלה של שם. ולולא הגיהנום היה עושה מה שליבו חפץ. ולכן אף אם לא יגנוב כל ימיו, הוא נקרא אנוס מפני הגיהנום. כי האנוס הוא לשמור את המצווה לא מצד רצונו הטוב, אלא מצד שאוי ואבוי, על זה מקבלים גיהנום. אם הבנו את זה, עכשיו שנתבונן במעמד הר סיני, אפילו שהיה רם ונישא מעמד, והם הגיעו הדור דעה למקום הגבוה ביותר, ופשטו את כל בגדי הגשמיות, מרוב זקות, היו מצוחצחים כמלאכי השרת, מרוממות שכלם ומדרגתם הגבוהה, הרי הם נתקדשו, בממתת שערי קדושה, אף כי גם נזדקחו במעלה יותר רמה ונישאה, והגיעו עם גופם כמלאכי מעלה, כאדם הראשון לפני החטא, שפסקה מהם הזוהמה של הנחש הקדמוני. אבל מצד אחר, יכול להיות שזה עצמו חיסרון. שבעת שירדו ממדרגתם הרמה ויהיו ככל האנשים, אז לא ידעו מכל הגבהות שהגיעו ברצונם חזק לעשות משליבם חפץ. אז ידעו יתב כי רע ואמר לנפשם בעשותם הרע בעיני השם. לכן גם זה נקרא בגדר אונס, כי גדר, כי אונס השכל הוא גם כן אונס יחשב, ואין זה רצון גמור. מה היה בימי אחשוורוש? לא היו ניסים למעלה מהטבע, הכל היה ניסים נסתרים בטבע. במהלך הטבע ראו שהשם בקרבנו, רב את ריבנו, דן את דיננו, ואפילו שלא היו במדרגה רמה כמו במעמד הר סיני. ואכן, מפני שהיו בפשטות ובמהלך הטבע, לא אותות ולא מופתים ולא דברים יוצאים מגדר הרגיל, הרוויחו את הרצון הגמור, כי כל מה שהיו יותר במצב טבע פשוט, השיג גם הגוף הפשוט את הרצון הגמור שכדאי לעבוד את השם. וזה תכלית ההצלחה גם לו. כי בנס נסתר ניצלו גם גופם וגם נפשם. ומזה נולד הרצון הגמור, וזה מעלת הפורים.
לא בגלל נס ומופת שזה כבר מכריח אותך על פי השכל שאתה חייב להכיר טובה לבורא ואתה רוצה וזה. לא! מצב רגיל, אפילו הקדוש ברוך הוא לא מוזכר פעם אחת במגילה, הכל מקרים טבעיים כאילו. אמנם הכל, מי שמסתכל זה הכל סיבה ומסובב מעט הבורא לאחר מעשה כשמסתכלים, אבל במהלך הדברים, הדברים נראים טבעיים ורגילים, ואין כלום. וראו שהקדוש ברוך הוא מציל אותם מגזרה של קליה לגמרי להרוג את כל היהודים ביום אחד, בדרך טבעית, בפשטות, נהיה להם רצון אמיתי לעבוד את השם באהבה. עכשיו שנתבונן, שגם המצב במעמד הר סיני נקרא אונס, כי היינו אנוסים מרוב רוממות ההכרה, והשכל הכריח את הגוף לבטל את הרצונות מפני הכרת השכל. איך אפשר לעשות אחרי כזה מעמד, אחרי שהשם מחשיב אותך מכל העמים ובוחר אותך סגולה, ואחרי שנותן לך את התורה ומבטיח לך עולמות בעולם הזה, עולם הבא, איך אפשר לא לעשות את מה שהוא אומר? אבל זה אונס השכל. נמצאנו למדים כי באמת כל אדם אינו יכול לעשות מה שליבו חפץ, וכל אחד חבוש במדרגתו, זה מפני יראת כבודו, וזה מפני הכרת שכלו. אבל הצד השווה ביניהם, כי האדם אנוס לשמור את המצווה, ולא ברצון טוב הוא שומר את המצווה. מזה יוצא לנו הערה נכבדה להבין מה שאמרו זיכרונם לברכה על הפסוק שאמר אברהם, הרימותי ידי לאל עליון. בספרה כתוב שבכל הצדיקים, שבכל הצדיקים שמשביעים את יצרן שלא לעשות. צדיקים, כשהם לא רוצים לעשות משהו, הם לא מסתפקים בזה שהם לא רוצים. לא רוצים, ואין מי שישנה את רצונם, הם לא רוצים. למרות זאת הם נשבעים ליצרם על מה שהם לא רוצים. זה נורא דמר. אברהם אבינו שהוא מקור החסד, ומגיע לו את כל הרכוש, כי זה כיבוש מלחמה, ומה שכובשים במלחמה, כל הרכוש שלך, הוא ניצח את ארבעת המלכים, כל השלל שייך לו בדין כיבוש. וכאשר ביקשו מלך סדום שיחזיר לו את הנפשות, אמר לו, ואת הרכוש קח לך, תן לי את הנפשות וכל הרכוש קח לך, כאילו עושה לו טובה, שואל אותו באמת, אבל אומר לו, ואת הרכוש קח לך, כי הכל שלך בדין גמור. ואברהם אבינו עליו השלום, מרוב נדבט ליבו בחסידותו, ומפני שהתקדש שם שמיים, שלא יאמר מלך סדום, אני עשרתי את אברהם, השיב לו, אם אקח מכל אשר לך, מחוט ועד צרוך נעל. נשבע, הרימותי ידי לאל עליון, נשבע שלא ייקח כלום מחוט ועד צרוך נעל. אם לא ראינו זאת, לא האמנו חסידות ונדיבות כזאת. מיליונים, מיליונים דולרים, כמו שאומרים, הכל פרוס, הכל שלו, בדין שלו. ומלך סדום אומר לו, תיקח, הוא אומר, לא נוגע בגרוש, שילינג לא נוגע, לא רוצה להענות מדברים המותרים, אפילו מחוט ומסרוך נעל. כמה לא היה נחשב הכסף למאומה אצל אברהם אבינו, ובפרט אם הוא יכול קדש שם שמיים ולא לקחת, על אחת כמה וכמה. אבל בכל זאת, קודם כל המעשים, נשבע בשם השם, פן לא יוכל לכבוש את יצרו.
שבלי ספק הלב שלו היה חלל בקרבו, הרי כתוב שהיצר הרע שלו הפך להיות אוהב שלו. ברצות השם דרכי איש גם אויביו ישלים איתו. בכל זאת אמרו זיכרונם לברכה, דרכן של צדיקים להשביע את יצרן. ודווקא אחר השבועה הוא בטוח בקרבו שלא יענה מהכסף. והדבר נורא מאוד. וזה לימוד עד כמה האדם בכל המעלות שלו, בליבו הוא חפץ למלות רצונו, אבל הוא חבוש בחבלים. ולכן דרכם של צדיקים לירא מאוד, אם רואים לפעמים כי החבלים אינם כפולים, כי אין רואה ואין שוטר, וגם איזה צד היתר יש, כמו אלה שמורין היתרה, היתרה עדיף. במצב כזה נופל עליהם ממה ופחד פן יגנבו, כי יודעים את הרצון העז לכל רע, כי יצר לב האדם רע מן נעוריו. ורק אחר השבועה שהיא חמורה מאוד, אז פתוחים המה. מה לנו יותר? מעמרם חסידה, שהיה חסיד גדול, למה קראו לו חסיד? היה נשמר מעניין של עריות והסתכלות אסורה וכל הדברים. חסיד, חסיד, חסיד. עמרם חסידה. ופעם שמו אצלו שבויות, ונפל האור על אחת מהן, בעמיד סולם שעשרה צעירים צריכים להרים אותו ביותו זקן, וטיפס למעלה, ובאמצע הדרך צעק נורה בעמרם, אש, אש, הצילו! וכל התלמידים באו, פתחו את הדלת, מה קרה? ורואים אותו בדרך למעלה, איזה בושות. אמר להם, מוטב שאתבייש בעולם הזה, ולא בעולם הבא. למה הוא צעק אש? אש של היצר הרע. היצר הרע אמר מה? אני לא אכשיל אותו? זה כל החיים שלו היה חסיד? אין דבר כזה. הוא מחפש את אלה. הכניס בו אש של תאווה. זהו, יצר הרע נפל לאחוריו. אמר לו, אתה רואה? אתה מלאך, ואני בשר ודם, וניצחתי אותך. לא הייתה לו שום עצה, רק לצעוק, הצילו, לפני שהוא יעלה עוד כמה מדרגות. זה האדם השלם כבר. כי יצר הרע עורב לכל בן אדם, אין דבר כזה. לכן הצדיקים לא סומכים על הרצון העז והאמיתי שלהם. משביעים את יצרם. קושרים חבל ועוד חבל ועוד חבל וקשר כפול ועוד אחד ועוד אחד. שלא יוכל יצר הרע להתפרע. נמצאנו למדים לעצמנו. אם צדיקים דרכן נשבע, אם כן, אין צריך לומר מי שהוא צרוע בנפשו ומוחזק כרע. אין לנו שום עצה אחרת. בעיקר שלא נאמין עצמנו במקום שאין כל כך ביזיון, או יש מורה היתרה, כי הסכנה גדולה מאוד לעשות כל דבר אסור בכל תוקף הרע. אז במה נפתח? העיקר זה לשים אדם על עצמו מסגר על מסגר, שיהיה יותר בטוח בקיום התורה והמצוות. להגיע לדרגה השלמה קשה מאוד, עבודה כל החיים. אבל עד אז צריך מסגר על מסגר, הרחקה על הרחקה. ואומר הרמב״ם שבעלי תשובה צריכים מעבר למה שהתורה אסרה, עוד לעשות להם גדר, כל אחד לפי ידיעתו עד כמה הוא קרוב להיכשל, או משתוקק לעשות משהו,
רק האיסור מונע ממנו, אבל זה מתי שיש מסתכלים, מתי שיתפרסם, אבל אם זה יהיה במצב שאף אחד לא שם לב ולא זה, השם מרחם. אתם רואים בכל העולם זה ככה, נשיאים, ראשי ממשלות, כולם בוגדים, כולם עושים, כולם גונבים, כולם זה, ויש להם בלי סוף, בלי סוף, בלי סוף, בלי סוף, כמה שיש להם לא מספיק. כי יצר לב האדם רע מנעוריו, מסגר על מסגר על מסגר. זה ההגנה שלנו אם נרצה שלא להתפתות ליצרנו ולהיכשל ולהפסיד שכר הרבה ומדרגה רמה וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת, חייב אדם לפקח על מעשיו ולדעת כמה הרחקות צריך לעשות מכל דבר. לכן אצלנו משתדלים להקפיד, לא לבוא למקום שיש שירים פסולים, לא מקום שאוכלים דברים אסורים, לא להשתתף באירועים כאלה ואחרים, כי משם זה כבר יצר להגיד לך, מה אתה משחק אותה מדרגות והכל, הנה אתה פה אוכל כמו זה, אפילו מסתכל, אפילו אתה כמו כולם. איך אתה יכול לסבול שאנשים עוברים עבירות ואתה נמצא במחיצתם? איך יכול להיות שאתה יכול להיות בתוך הרע ולהיות מבסוט וזה? זה הפתח ליצר הרע. הוא אומר לך, לא, אבל יש מצווה רק בחופה ורק זה. בחופה, כמה יש שם פריצות וכמה זה, וכולם נדבקים לכולם ומתקרבים עם כולם, ובסמים וריחות ומראות, כמה מצוות אתה עושה, כמה מצוות. בשביל מצווה אחת, כמה אספת. מה שלא חסכת מצוות כאלה במשך שנה, בערב אחד אספת לך מלן תלבים. מסגר על מסגר להינצל. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רוסו הקודש ברוך הוא זה קודש ישראל לפי כוח רבנו תורה וצבא שנה אמרו לנו בסלמה סלוגה רדיל תורה ויעד.